שלום, שלום, מרחבה. שבוע חדש התחיל, וכמובן שגם השבוע אנחנו נמשיך לקבל את כל הזמן ידיעות והחדשות, וגם ספינים על המשך החקיקה של ההפיכה המשטרית. בסוף השבוע, בריאיון ל-Wall Street Journal, הטיל ראש הממשלה נתניהו סוג של פצצה פוליטית, כאשר אמר שלמעשה פסקת ההתגברות ירדה מהפרק. כדי לדבר איתנו על השבוע שהיה ועל המצב הנוכחי בהפיכה, נמצא והשבוע שיהיה כמובן, אנחנו נמצאים איתנו שני כתבים פוליטיים נהדרים, בנצי רובין מסרוגים, היי היי בנצי. שלום לוסי. וטל שניידר, אהובתי מזמן ישראל, שלום שלום. אהלן. אז בואו רגע שנייה, כדי שאנחנו רגע נעשה שנייה סדר בדברים. בריאיון של נתניהו בוול סטריט ג'ורנל הוא אמר, כבר שיניתי כמה דברים בחקיקה, מיד אחרי ההצעה המקורית שעלתה. אמרתי שהרעיון של פסקת ההתגברות, שבה הפרלמנט של הכנסת יכול להפוך החלטה של בית המשפט העליון ברוב, פשוט זרקתי את זה. ריאיון שואל, אז זה לא יחזור? נתניהו, אתה לא עוקב, יש אנשים פשוט שלא עוקבים, זה בחוץ, וזה גם מאוד ברור שגם הדרך שבה ייבחרו שופטים, היא לא תהיה במבנה הנוכחי. אבל זה גם לא יהיה כפי שהוצע בהצעה המקורית. מה שהיה הוא שיהיה, ומה שלא היה הוא לא שיהיה, ותעשו לי את סדר בבקשה. לא היה כלום כי אין כלום, טל, בבקשה. כן, הכתב דוב ליבר, אגב שהוא ישראלי שחי פה, והכתב של וול סטריט ג'ורנל, והוא כמובן כתב מעולה, הקשה עליו ואמר לו, ומה אם אתה תרצה לעשות את פסקת ההתגברות בסופר מג'וריטי, זאת אומרת ב-70 או 80, ונתניהו אמר לו, לא, גם זה לא, גם את זה אני זרקתי. זה מעניין, אני בחודש ינואר או פברואר 2023 ראיינתי את דייוויד פרידמן, מי שהיה שגריר ארצות הברית בישראל, על במה בפני פורום מאוד גדול של אנשים, והוא כידוע שמרן אמריקאי ימני תומך התנחלויות וכולי, והוא אמר פסקת ההתגברות זה דבר נורא, אני לא מאמין שאתם בכלל מעלים את זה על הפרק, זה חייב להימחק, זה אסור שזה יהיה. הוא אמר את זה רק על פסקת ההתגברות אגב. אז אני חושבת שלאוזניים אמריקאיות פסקת ההתגברות נשמע דבר זוועתי, והם לא מבינים בכלל את הקונספט הזה. נניח מינוי שופטים על ידי הממשלה זה קונספט שמוכר להם, כי הנשיא האמריקאי הרי הם בוחר את השופטים, והם עוברים אחר כך הליך אישור בסנאט. אני לא חושבת שבכלל צריך להשוות בין השיטות שלנו, כי השיטה שלהם מאוד שונה. אבל כן יש איזושהי סיטואציה שבה נתניהו באנגלית, מדבר דברים מרוכחים ומבטיח לאוזניים אמריקאיות שהכל יושג בקונצנזוס, ובישראל חלק מהזמן הוא נשמע ככה, הרי הוא גם דיבר על קונצנזוס בתקופה שהם עשו מסע ומתן, אבל עכשיו הוא כבר לא שומעת אותו אומר את זה, ואני מבינה שגם במהלך היום יומיים האחרונים, חלק מהשרים בליכוד חוזרים ואומרים, כן. שפסקת ההתגברות תחוקק, ואנחנו שומעים גם שאפילו הוא כנראה, או מקורביו בשיחות סגורות, אומרים לא, זה, אני, סליחה, בנצי, שאני מעריכה, עוד דבר אחד, אני כן נותנה להאמין שהוא נתן איזושהי הבטחה לסיעות החרדיות לגבי חקיקת פסקת התגברות ספציפית לחוק הגיוס יהודית, כי את רואה שהם שותקים והם לא אומרים כלום, וכנראה קיבלו איזושהי הבטחה בתחום הזה. בנצי, תעשה לי סדר. אתה פשוט לא עוקב. בנצי, אתה לא עוקב. אני אתחיל. לא אתה ולא טל עוקבים בכלל. אז אני אתחיל במה שטל סיבה, בעצם באמת אין ספק שלחרדים, הדבר הכי חשוב היה לכאורה זה פסקת ההתגברות לטובת חוק הגיוס, צריך להגיד, החל מאתמול חוק הגיוס לא בתוקף בכלל, והחרדים עכשיו בעצם יש איזשהו פטור זמני של תקנה של משרד הביטחון, של שר הביטחון, עד שיעבירו חוק חדש, וכמו שהיה במתווה העם, אותו מתווה של נשיא המדינה, גם אז בעצם אמרו שחוק הגיוס יקבל איזשהו פטור מיוחד, היותו לא שפיט, אז כנראה שהחרדים מבינים שגם בלי פסקת ההתגברות יהיה איזושהי הקלה או משהו עם חוק הגיוס. צריך להגיד, חתם הרפורמה, אם אצל לוין, עילת, הדבר הכי חשוב היה שינוי השופטים, אצל החרדים זה היה פסקת ההתגברות כדי למנוע מצב של התערבות באורך חייהם, אז כנראה שהם באמת קיבלו משהו הבטחה, כי חוץ ממאיר פורו שתקף את ראש הממשלה, אף אחד אחר לא התבטא בנושא. אז בואו תנסו להבהיר לי רגע שנייה, מה נותר, כאילו אני מנסה להבין מה, איפה זה שם עכשיו את ראש הממשלה עם כל עניין הרפורמה מול יריב לוין? כי לפי מה שאנחנו רואים, כל מה שיריב לוין מנסה לעשות לא ממש צולח.
הוועדה לבחירת שופטים לא ממש עובר. הבחירות בלשכת עורכי הדין נחלו מפלה. ההצעה, כאילו, לפחות הניסיונות נחלו מפלה בקרב מי שניסה אולי להמליך את אפי נווה. זה נראה, פסקת ההתגברות לא, עילת הסבירות עכשיו אולי, אבל חלקית, אבל לא, אבל יכול להיות. מה נותר מההצעה המקורית, ומה זה אומר על יחסי יריב לוין ובנימין נתניהו? קודם כל, לדעתי, מילת ה... סליחה. בנצי, כן, בנצי, אתה יכול להתחיל על זה. מעניין, סתם, פשוט מעניין לראות את אתמול פעם ראשונה, לפחות מה שזכור לי, ראיתי את יריב לוין מעלה בפוסט בפייסבוק שלו, שהוא מסביר על הסבירות, תחת הכותרת מתקנים באחריות. זאת אומרת, גם הוא מבין שאם הוא רוצה לקדם אפילו חלקים קטנים, הוא חייב לשנות גישה, הוא חייב לתת איזה שם יותר מפוצץ, כמו מתקנים באחריות. שימי לב שקוראים לזה מתווה סולברג, בעצם נסים לתת איזשהו נופח של, הנה, יש פה משפטן בכיר של עתיד להיות נשיא העליון שתומך בעיקרון של צמצום עילת הסבירות. יש פה ניסיון למתג מחדש, הוא מבין שבקרב הגדול הוא כבר הפסיד, ועכשיו זה מה שנקרא קרב כפירות. אם זה עילת הסבירות שתעבור ב3-4 שעות הקרובים, ככל הנראה, עד סוף הכנס, בסוף יולי, ורק אחרי הפגרה יחזרו לוועדת בחירת שופטים, שגם יהיה באיזשהו משהו פוליטי, אבל לא רוב לקואליציה. זאת אומרת, להרגשתי, יריב לוין עכשיו באיזשהו קרב כפירות מול ראש הממשלה, לנסות להרוויח עוד רווחים קטנים, בזמן שהוא יודע שאת המערכה הכוללת, הוא כנראה הפסיד. זהו, לא רק שהוא הפסיד, טל, זה נראה שבנימין נתניהו עשה ליריב לוין, בנימין נתניהו. אני גם לא לגמרי מסכימה, סליחה, עילת הסבירות, מלכתחילה לרשויות המקומיות, זה כבר לפני כמה שבועות התפרסם בישראל היום שזה לא כלול, אז עכשיו שהם כאילו מציגים את זה, הנה צמצמנו את זה, זה קצת פייק צמצום. דבר שני, עילת הסבירות בנוגע לפעולות הממשלה זה דבר עצום בגודלו, גדול מאוד, זה ברור. סוג של הפיכה משטרית בפני עצמה, יוכלו לפטר יועמ"שית, יוכלו לפטר את יועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, יוכלו למנות את אריה דרעי, יוכלו להניע המון מהלכים כשבית המשפט העליון או בג"ץ לא יוכל להתערב. זה, את יודעת, הפרקליטות, לא פרקליטות, סליחה, המחלקת הייעוץ במשרד המשפטים קינתה את זה חור שחור ענק בתוך הדמוקרטיה, לא סתם הם קראו לזה ככה, זה נראה כמו להכניס את כל האירוע בדלת מסוימת, הם אולי מנסים מצידם להראות, כן, זה קטן, יריב לוין הפסיד, זה פיצקי, זה לא הולך לשום מקום. לא, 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 זה אירוע גדול, היועצים המשפטיים, זה אירוע מגה גדול. אבל תסכימי איתי, זהו, אבל תסכימי איתי. סליחה, אבל אני חושב שצריך להגיד, צריך להגיד משהו לגבי זה שעם כל הכבוד לרצון של המחאה להוריד את הרפורמה מסדר היום, יש פה גם צד 64 מנדטים שדורשים הישגים. אז יש פה עניין שהאופוזיציה צריכה להפסיק להיות דובי לולו ולקבל את ההכרעה שהם הצליחו במערכה הגדולה של כל 4 סעיפים הגדולים ירדו מהפרק, ועכשיו נשארו סעיפים יותר, נכון, הם משמעותיים, אף אחד לא טוען שלא, אבל אי אפשר להשוות בין זה לבין אותה תוכנית שיריב לוין לפני חצי שנה. טל. תראי, מה זה אי אפשר להשוות? הסבירות והוועדה למינוי שופטים, הכל היה חלק מאותה תוכנית, פשוט נתניהו בא עכשיו ליריב לוין, אמר לו, בוא תמתין ותעשה את זה פרוסה פרוסה, כמו שאנחנו קוראים שיטת הסלמי. זה שהם עכשיו מעבירים, יעבירו את עילת הסבירות, לא אומר שבחורף הם לא יחתרו להעביר את היועצים המשפטיים, או יחתרו, סליחה, את הוועדה למינוי שופטים, או אם אתם זוכרים, היה גם איסור על בגץ לגעת בחוקי יסוד, איסור על בגץ לפסול חוקים רגילים, אלא אם כן זה בצורה של 15-0. היו עוד מינוי נשיא בית המשפט העליון, זאת אומרת, מה שהבעיה בעסק הזה, שבגלל שיריב לוין חשף מלכתחילה את הכל, כולל את עילת הסבירות, כולל הוועדה למינוי שופטים, אז אנשים מבינים בדיוק לאן הוא חותר, והם רואים את זה כחלק אחד מתוך פאזל מאוד גדול, שבפני עצמו, שוב, אני חושבת שעילת הסבירות, עם הביטול שלה רק בנושא פעולות הממשלה, זה דבר מספיק גדול בפני עצמו, שהוא נראה אנטי-דמוקרטי בעליל. מי שמע להגביל בית משפט עליון מלהשתמש באיזה מונח מסוים? אז מה, אז עכשיו הם יגידו להם, אסור לכם להשתמש במונח מידתיות? תכף יקחו את הלקסיקון המונחים המשפטיים, והתחילו למחוק, לעשות עליו קרוס, מה איזה מילים אסור להגיד? זה מטורף. אני כן רוצה לנסות, אבל, כן. אבל כבר להסביר את זה שהנשיא העליון העתידי עוד 3-4 שנים, תומך בזה, הוא בתוך המערכת טוען שצריך לצמצם את העילה הזאת. אז קשה להגיד שזה סוף הדמוקרטיה שנשיא עתידי ושופט בכיר כיום, אומר שיכול להיות שבית המשפט העליון עצמו גזים. וגם אהרון ברק אמר לא מזמן שיכול להיות שאפשר
היום לשנות את הגישה בתחום הזה. הבעיה היא שזה בא בתוך סק של דברים שלוין רוצה להעביר אותם, ולדעתי גם בפני עצמו, זה שיש לך שופט אחד שחושב שזה בסדר, זה עדיין לא אומר שזה משהו שהוא סביר, זאת אומרת סביר, זה עדיין לא, זאת אומרת, שמצמצו שופט אחד, בסדר, אז מה, זה לא, לי זה אישית, ולפי מה שהרבה משפטנים אומרים, זה אירוע מאוד מאוד בעייתי, במיוחד כשאתה יודע שהרקע לכל העסק הזה, הוא עוד שורה מאוד ארוכה של חוקים, יחד עם מעמד היועצים המשפטיים, שזה אירוע בפני עצמו, ועכשיו אנחנו גם, אתה יודע, כמובן רוצים לבחור את נשיא בית המשפט העליון, אתה אומר שהוא יהיה נשיא בית המשפט העליון, אני לא בדיוק יודעת איך הם מתכוונים, הם יכולים גם להביא נשיא בית המשפט העליון מישהו מבחוץ, דיברו על דוקטור ביטון, או על אנשים אחרים מקוהלת, לא יודעת, אתה לא יודע בוודאות שהוא יהיה נשיא בית המשפט העליון. אני כן רוצה לשאול את שניכם באמת, ולהקשות אולי טל, בסופו של דבר הרי צריך להגיע לאיזושהי פשרה. וכמו שבנצי פה אומר, זה נראה שהצד השני קם בעמוד של גיל שנתיים הנורא, סליחה, העולמות שאני נמצאת בהם כרגע, שזה גיל שנתיים הנורא, הכל לא, אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה. האם בכלל, בסופו של דבר, אפשר להמשיך עם הגישה הזאת של אני לא רוצה, ועד שהצד השני, והצד השני אולי כל פעם ינסה משהו אחר, כי גם בצד השני, בנצי, זה נראה שכל פעם מנסים איזה משהו, כל פעם כאילו מרתיחים, כאילו יש תסיר, מעלים רגע את הלהבה, רואים שרגע המים גולשים, אז מורידים רגע עוד הפעם את הלהבה. וזה כאילו ניסוי שכל פעם אנחנו מתנסים בו. אז אני מנסה להבין מי משחק איתנו ומי לא. האם זה המחאה שכאילו נכנסה עכשיו ראש בקיר ולא רוצה לקבל שום דבר, שום פשרה, ולהבין שגם אלו חוקי הדמוקרטיה, או גם נתניהו שמנסה לשחק גם בראש שלנו. או שבכלל זהו, זה אמון, ואי אפשר לפצות על זה בשום צורה שהיא. טל. אני מזכירה לך שבמזכרת הפשרה כביכול, נתניהו גם אמר את זה בקולו, הוא יחוקק חוקים להגנה על זכויות אזרח. אין פה פשרה כרגע. מה שיש כאן זה הליכה ראש בקיר חד צדדי של הממשלה. זה לא שהממשלה עכשיו עושה לך Bill of Rights עם זכויות אזרח, והגנות כלשהן, היא הולכת רק חד כיווני, על לקחת כלי מאוד עבודה, מאוד מרכזי בשיטת המשפט שלנו, מי שופטי בית המשפט העליון, בלי שהיא נותנת לאזרחים הגנה עליהם מפני שרירות לב של הממשל. אז יש כאן בעיה, את יודעת, כשהוציאו פשרות בבית הנשיא, וגם כשהרצוג בעצמו כתב איזשהו מתווה, הוא הכליל בו עוד המון דברים שהיו גם כלפי הצד השני. אגב, את אומרת, צריך לעשות משהו, הרי כשמדברים על רפורמה במערכת המשפט, מדברים על העובדה שפוגעים מאוד בזכויות החשודים, שפוגעים מאוד בזכויות של אנשים שעומדים למשפט פלילי. ודווקא על זה אין הרבה מחלוקת במובן הזה שצריך לזרז תהליכים. ובשביל זה את לא רואה שום דבר ברפורמה מזה. זאת אומרת, מה שזה נוגע לאזרח הפרטי, הבנתי, הם רוצים מילת סבירות כדי להכניס את דרעי ולפטר את גלי בערב מיירה. אבל איפה החיים שלך ושלי בתוך ה... עילת סבירות הזאת, איפה זה שאני אגיש תביעה קטנה והדברים ירוצו מהר, או אם אני אתגונן בפני העירייה והדברים ירוצו מהר, אני אוכל להגיד, העירייה פה, הממשלה פועלת בשרירות לב, באיזושהי החלטה מסוימת, היא בלתי סבירה, ואני אגיש זה, אז היא ילך מהר יותר? לא, כי לא מגדילים את מערכת בתי המשפט, לא ממנים שופטים, עוצרים את הכל, אז אין פה באמת משהו, את יודעת, אפשר רע למכור או להציג לציבור עוד המון סוגים של רפורמות שיועילו לחיי האזרחים. זה לא קיים כרגע, זה הכל, הכל עניינים פרסונליים. בנצי? היום, אני מעניין לראות שפה תספיר חלק מהדיווחים, עילת הסבירות תבוטל רק בנושא למינויים ולא לאיתורים. זאת אומרת, למנות שר כמו דרעי, רק אם זה חוקי, אין עניין של סבירות, למרות שבמקרה שלו יש בעיה אחרת של השתק השיפוטי, אבל עניין הפיתורים, כמו יועץ משפטית ברב מיירה, אז פה כבר יהיה עניין של ביקורת שיפוטית מבחינת סבירות, אז אם זה ייכנס יכול להיות זה איזשהו, שוב, איזשהו ריכוך או איזשהו ניסיון ככה למצוא את הפשרה, אז צריך להגיד, שוב, אני חוזר את הנקודה מקודם, נתניהו נמצא בין הפטיש לסדן, הוא כל הזמן צריך מצד אחד לרצות את הבייס, שקיים, וצריך שוב להגיד, 64 מנדטים, יש לו גם את בנזיר ולווין וסמוטין שמאגפים אותו מצד אחד, והוא לא רוצה את המחאה מתרחבת מצד שני, שממול, בטח טל מכירת יותר ממני, הרצון שלו להגיע לארצות הברית או להסכם מול הסעודים, יש פה איזשהו משחק עדיין שהוא נצא לעשות, נראה לי שנגיד סוף העניין, בכנס הזה, אם הוא מבחינתו יצליח להביא הישג, כן, של עילת הסבירות רק בכנס הזה, הוא יכול להגיד לבייס, הנה, התקדמתי בנושא אחד ברפורמה,
קטן, קטן או גדול, יש ויכוח לכאן או לכאן, אבל לא שברתי את הכלים, לא גרמתי למחאה להתפוצץ, ובטח לא גרמתי לאמריקאים להתעצבן עם זה פסקת ההתגברות, שזה נושא הרבה יותר משמעותי. זה איזון דק שהוא, בוא נגיד, לדעתי הוא מחכה מאוד ב-30 ליולי, שם ייגמר הכנס הקיץ, ואז הוא יכול להגיד, לפחות יש לו 3 חודשים פגרה, והוא לא צריך להתעסק עם חקיקה כזו או אחרת. אגב, טל, כמה, לקראת סיום, כמה באמת ביידן הולך לתת, כי גם בשבילו, מבחינתו, זה משהו שהוא, זה הישג שהוא ירצה, כמה ביידן באמת הולך לעבוד על העניין הזה של הסכם שלום בין ישראל לערב הסעודי? תראי, זה גם, אתה יודע, צריכים להבין שהאמריקאים עובדים לפי אינטרסים של האמריקאים. ברור. ככל שאני מבינה את העניינים, לקרב את הסעודים כרגע לארצות הברית ולישראל, זה אינטרס לא פחות של האמריקאים מאשר של ישראל, בגלל הקרבה בין סעודיה לאיראן. הקרבה החדשה הזאת היא לאיראן. אז בהיבט הזה אני כן חושבת שהם עושים איזשהו מאמץ, גם לגבי הפגישה בבית הלבן, היא תקרה מתישהו בשנת 2023, יכול להיות שעד דצמבר היא תתרחש, אולי כבר בעצרת האום הם ייפגשו, אז הם כבר לא רחוקים גם מזה למיטב הבנתי. מה שכן, אם תהיה פה חקיקה שהיא לא זוכה לקונסנזוס, כמו שהבית הלבן התחנן, תביאו לי איזה מפלגה אחת, חבר כנסת אחד, משהו שיסכימו לזה, אם זה לא יקרה, מאוד יכול להיות שאותה פגישה שתהיה בין ביידן לנתניהו, מתי שהיא תהיה, היא תהיה קצת פגישת שטיפות. הם לא מרוצים מאוד מהמון דברים, בעיקר אני חושבת מהבנייה, הרחבת הבנייה שמאוד מאוד מטרידה אותם. אמריקאים משום מה, ואל תשאלי אותי למה, הם ממשיכים להגיד פתרון שתי המדינות, למרות שאף אחד בישראל וברשות הפלסטינית כבר לא חושב שזה איזשהו אופן קיים, הם ממשיכים להגיד את זה, אז מבחינתם כל דבר שעושים נגד זה, זה בעיה. ויש להם את הבעיה מאוד קשה שהציבור הישראלי התעורר אליה והתחיל להבין שהיא בעיה גם שלנו, וזה האלימות של קבוצות אלימות יהודיות שפועלות נגד פלסטינים שהם לא אזרחים, כמובן, משמידות להם בתים, רכבים, וזה, האמריקאים מאוד לחוצים מזה, מאוד. והם עוקבים אחרי זה, הם עוקבים אחרי ההפכה המשטרית, הם עוקבים אחרי הרחבת הבנייה, והם עוקבים אחרי האלימות בצורה מאוד מאוד פרטנית לרמת הנואנסים. מי שחושב שהם לא שמים לב מה שקורה, וזה הדברים האלו, הם שיוצרים לנתניהו את הבעיה בוושינגטון, ולא סעודיה לצורך העניין, שזה כולם רוצים. אגב, בנצי, לגבי הסיפה של הדברים של טל, חוגי הימין מודאגים או מזועזעים, מהאירועים שקורים לאחרונה, או שלפחות נהייתה להם יותר מודעות לאחרונה ביהודה ושומרון? כן, זה די ברור. אני יודע שזה תמיד תירוץ טוב להגיד שזה שוליים קיצוניים, וזה, אתה יודע, זה ככה לא מייצג, וזה כמובן לא מייצג את ציבור היהודי ביהודה ושומרון, 500,000 איש מול כמה מאות מתפרעים. מי שעוקב אחרי עיתוני המגזר, עם מקור ראשון, והאתרים הדתיים פה אצלנו, יש לא מעט רבנים, אנשי רוח וראשי מועצות שתוקפים את זה. גם מהסיבה הפשוטה, הכי פשוטה, שזה לא מוסרי ולא יהודי ולא אתי, וגם מבחינה הפרקטית, זה פשוט לא מסייע למפעל ההתיישבות ביהודה ושומרון. אני כן חושב שמצופה אולי בחלק מהמנהיגים הפוליטיים, סמוטריץ', בן גביר, להגיד את זה בצורה יותר נחרצת ולא מסתייגת. הם אוהבים להגיד כל הזמן, הם כל הזמן אומרים, זה אסור, לא טוב, אבל הם נשים קצת את הרץ, צריך קצת יותר אמירה ברורה, שזה לא בסדר, לא מקורה בשום צורה ונקודה. במובן הזה לדעתי הציבור שלהם, הציבור המיינסטרים הדתי לאומי הוא הרבה יותר נגעל ומזועזע מהמקרים האלה, הוא היה מצפה מהמנהיגים שלו ליותר אמירה נוקבת. כן, בוא נחכה בישיבה לגינוי של איתמר בן גביר. אני אומרת כי אחרת אם אנחנו נמתין בעמידה, אנחנו כולנו נתעייף. בנצי רובין וטל שניידר, תודה רבה לכם. יקיריי, לפני שנסיים, נזכיר לכם הצופים, אם אתם רוצים לראות את כל השידורים החיים שלנו מההפגנות בקפלן ומרחבי הארץ וגם האופן, נא להכיר דמוקרסי, האפליקציה החדשה של דמוקרטיבי, כל המחאות בכף היד וכל השידורים, גם בכף היד. מוזמנים להוריד את האפליקציה מהלינק שמופיע בתגובות. תודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטיבי, הערוץ הזה אפשרי רק בזכותכם ובזכותכן. עד הפעם הבאה, סלמן.